טוב, אז שלום לכולם, כמו שהוצגתי לי קוראים קרים ואני דיאטנית, נתבקשתי ממש לקצר, אז ככה זה על קצה המזלג. לכבוד פסח עשיתי את עשרת הדיברות למשפחה הטבעונית, חלק מזה אולי חלקכם יודעים, חלק אולי פחות, ניסיתי ככה שזה יהיה מתאים לכולם בכל שלבי החיים, זה כמובן נושא מאוד רחב שאפשר לדבר עליו הרבה יותר מ-10 דקות. המצגת כתובה בלשון נקבה, החלטתי שלאור העובדה שעשרת הדיברות נכתבו בלשון זכר, אז אני אעשה אפליה מתקנת, וגם בגלל שרוב הטבעונים הם בעצם טבעוניות, ואני רואה את זה גם פה בקהל. הדיבר הראשון הוא, לא יהיו לך חלבונים אחרים על פני הקטניות. כל טבעוני חשוב שידע שקטניות הם חלק בלתי נפרד מהתפריט, כלומר, צריכות להצטרך על בסיס יומיומי, לפחות פעם ביום, ואפילו יותר. כמובן שהכמות היא תלויה בגיל, במין, בצרכים התזונתיים, אם אנחנו שרירנים או לא, אבל חשוב מאוד לצרוך את הקטניות באמת ברמה היומיומית, כדי לקבל מה שנקרא חלבון מלא, מכיוון שבגנים יש רק חלק מחומצות האמינו, ובקטניות יש את השאר בעצם. השילוב לא חייב להיות באותה ארוחה, זאת אומרת, אפשר לאכול בבוקר דגנים, בצהריים קטניות, וזה מספיק טוב, אבל כן במהלך אותם 24 שעות. בדרך כלל לרובנו אנחנו אוכלים קטניות, חלבונים, באותה ארוחה, וזה בסדר גמור. הדיבר השני, לא תגזימי בכמות הג'אנק פוד והתחליפים הלא מזינים. כמובן שאני חושבת שרוב הטבעונים יש להם מודעות יותר גבוהה לתזונה בריאה, אבל עדיין יש כאלה שבכל זאת נהנים מאוד שיש חטיפים ככה, ביסלי, במבה וכאלה טבעוניים, אז ברור שמדי פעם אנחנו יכולים להתפנק, אבל לא על בסיס קבוע. מעבר לזה יש את כל הנושא של תחליפים, תחליפי גבינה, תחליפי בשר, שזה גם מאוד נחמד שיש אותם ושאנחנו יכולים ככה ליהנות ממגוון של דברים, אבל אנחנו צריכים כן לשים לב לסימון התזונתי שלהם, להסתכל גם על רשימת המרכיבים, לראות שהם מכילים מרכיבים שאנחנו מכירים ושגם הגוף שלנו מכיר ויודע להקל, וגם על הערך התזונתי, כלומר אם אני למשל נותנת בארוחת ערב תחליף גבינה, אבל בעצם הוא לא מכיל לא חלבונים, לא סידן, יש בו כמות נתרן מאוד גבוהה, אז זה בעצם די בעייתי. אני יכולה אולי לשלב את זה מדי פעם בארוחה, אבל בטח לא לבסס את זה ארוחות שלמות, ובטח לא כשאנחנו מדברים על ילדים. הדיבר השלישי, זכרי את ויטמין B12 וחשיבותו. יש כל מיני דעות רווחות, האם B12 חשוב, זאת אומרת, לא שאם הוא חשוב, אלא אם אפשר לקבל אותו מהצומח, התשובה היא לא, תזונה טבעונית לא מכילה B12 בכמות מספקת, ולכן כל טבעוני חייב לקבל B12. הכמות תשתנה בהתאם לרמה שלנו בדם, האם אנחנו בחוסר או ברמה תקינה, בהתאם לגיל וכולי, אבל חשוב מאוד לכל טבעוני לדעת ולצרוך את הוויטמין. תבדיל את אבות המזון, הרעיון הוא, כולנו יודעים, יש לנו את החלבונים, הפחמימות, השומנים, לכל אחד מהם יש את התפקיד שלו. בעיקרון מדברים על בערך 15% חלבונים, זה לא קשור ספציפית לתזונה טבעונית, זה קשור לתזונה בכלל. 50% מהקלוריות בערך שיבואו מפחמימות, והשאר משומנים בריאים, לשמחתנו טבעונים לרוב צורכים משומנים בריאים, פרט למרגרינה. בעצם חשוב לגוון ולשלב את כולם בתפריט היומי. הדבר החמישי, לא תשכחי את ירקותייך ופירותייך. גם זה, אני חושבת שמחקרים, אני לא חושבת, אני יודעת שמחקרים מראים שרוב הטבעונים והצמחונים צורכים יותר ירקות, אבל בכל זאת מדי פעם יש לנו נטייה לשכוח אותם. הרעיון הוא לצרוך יותר ירקות, פחות פירות, בסדר גודל של לפחות 5 מנות ירק ביום. כל המרבה הרי זה משובח. כמובן לאכול גם דברים אחרים, אבל לצרוך הרבה מאוד ירקות. ופירות בסדר גודל של בערך 2-3 מנות, זה שוב, זה לא המלצה אישית, זה משתנה בהתאם לגיל, למין, לצרכים התזונתיים. לא תזלזלי בתוספים לפני, במהלך ואחרי הריון. כשמתכננים הריון כבר אז להתחיל לעשות בדיקות, לברר אם יש חסר בברזל וב-12, ולהתחיל לקחת חומצה פול 3 חודשים, זאת המלצה כללית.
לבדוק את ה, כמו שאמרתי, רמות B12 בספירת דם, ואם הרמה היא נמוכה כבר לפני ההיריון להתחיל לקחת תוסף, למי שלא לוקח. במהלך ההיריון להקפיד מעבר ל-B12 בברזל, על חומצה פולית עד הטרימסטר השני, אומגה 3 שעשויה גם להיות בחסר גם באוכלוסייה הכללית וגם בטבעונים, למי שלא צורך למשל שמן משתן, זירי צ'יה וכולי, חשוב מאוד לקחת, אבל אני ממליצה באופן אישי לכולם, לכל אישה בהיריון לקחת אומגה 3, ויש גם ממקור צמחי כך שלא צריך להתפשר, וזה חשוב להתפתחות המוח והראייה של התינוק, וגם עשוי למנוע דיכאון אחרי לידה. וגם פרנטל, שזה מולטי ויטמין, שסליחה, אני קצת מצומלת, מולטי ויטמין, שככה משאיר אותנו על הצד הבטוח. חשוב לדעת, אנחנו לא מצפים שאישה בהיריון תשב במחשבות ותחשב כמה חלבון היא צריכה, אבל כן חשוב לדעת שאישה בהיריון ובהנקה צריכה לצרוך יותר חלבון מהרגיל, מכיוון שזה חשוב להתפתחות העובר. ויוד, יוד זה גם משהו שיש לנו נטייה להיות בחסר, מומלץ מאוד שיהיה פשוט מלח מועשר ביוד אצל כל משפחה, הוא חשוב לתפקוד תקין של בלוטת התריס ומטאבוליזם, יש יוד גם בעצות. גבני מזונותייך, קודם דיברנו על לשלב את כל אבות המזון, אז גם בכל אב מזון לגוון, יום עדשים, יום שועית, יום קינוע, יום בורגול, יום ברוקולי, יום כרובית, ככה אנחנו בעצם מבטיחים שנקבל את המיטב מכל דבר, זה עשיר בסידן, זה עשיר בברזל, וככה גם יותר מעניין. יכול להיות שיהיו לנו את המאכלים הבסיסיים שהילדים שלנו יותר אוהבים ועליהם נחזור, למשל הבן שלי אוהב סלט של מלפפון ועגבניה, אז כל יום יש סלט של עגבניה ומלפפון, אבל בנוסף אני גם אוסיף, נגיד כל יום ירק מבושל אחר, פעם ברוקולי, פעם כרובית וכולי. ואיזושהי הדגמה קצרה, איך הצלחת כדאי שתיראה, דוגמה לארוחת צהריים סטנדרטית. אז יש לנו ירקות טריים ומבושלים בכמות רבה, אליהם אפשר לשים שמן זית או מרכיב שומני אחר, כמו טחינה, אבוקדו, מה שאנחנו אוהבים, זרעים שונים. לידם יש את הקטניות, אנחנו רואים את הקטניות, כמובן שיש כל כך הרבה שפע, הרבה פעמים אנשים אומרים מה, כמה קטניות אפשר לאכול, אבל השפע של הקטניות שיש לשמחתנו כזה רב, הוא הרבה יותר מעניין מלאכול אוף או משהו כזה. וכמובן הפחמימות, הדגנים, שפה אנחנו נרצה לאכול את הדגנים המלאים, עשירים יותר בוויטמינים ובמינרלים. הדיבר השמיני, סדרי ארוחותייך, שלוש ארוחות עיקריות, בוקר, צהריים וערב, שבהם, כמו שראינו, פחות או יותר הצלחת נראית, ובין לבין ארוחות קטנות, מה שנקרא ארוחות בעיניים, שיכולת להיות איזשהו פרי, אגוזים, קרקר בריא וכולי. כאשר זה דואג גם שאני אצליח לקבל עוד דברים, עוד מרכיבי מזון חשובים, גם עוזר לי להגיע לארוחה הבאה, יותר רגועה, פחות רעבה, ככה אני שומרת הרמת סוכר יותר מאוזנת, וזה עוזר גם במניעה של השמנה. מה שחשוב לטבעונים לדעת, או לשים לב יותר, זה באמת לבוא, לצאת החוצה מהבית מצוידים יותר, מכיוון שכטבעונים לא תמיד יש איזושהי אופציה טבעונית, ואז באמת נמצא את עצמנו רעבים, או מתחילים לקנות ככה מאכלים, שפחות היינו רוצים, אז באמת יותר ככה לקחת איתנו מהבית דברים קטנים שיעזרו לנו לעבור את היום. הדיבר התשיעי, לא תיראי מסויה, אין מה לחשוש מסויה, מחקרים רבים כבר הוכיחו שסויה היא בטוחה לשימוש בכל שלבי החיים, לפני בערך שנה, וצביה פה לידי תדבר על זה יותר בהרחבה, גם ראו שגם תמל, מה שנקרא תחליף מזון לתינוקות, הוא בטוח לשימוש בתינוקות, מכיוון שהוא לא גורם למדדים שונים של גובה, משקל וכולי, גם לאנשים מבוגרים הוא בטוח. אנחנו כמובן לא ממליצים לצרוך סויה כל יום, כל היום, אבל זה בא מההיבט של גיוון המזון ולא מההיבט של, של הסויה שהיא אינה מזיקה, ויש בה אפילו יתרונות, כמו מניעה של מחלות לב, סרטן, ידוע שבנות שצורכות בגיל קטן סויה
זה עוזר במניעה של סרטן השד בהמשך. והדיבר העשירי, שגם פה, זה ככה, מתחבר להרצאה של יאיר, רציתי לכתוב לא תרצחי, אבל אמרתי זה כבד מדי, אז כתבתי לא תצרחי על קרובייך, כי הם אינם טבעוניים. הרעיון הוא, זה מאוד קשה, ואני יודעת את זה, זה קשה שאתה טבעוני, זה קשה שראית הרצאה, ואתה מבין מה צריך להיות ואיך זה צריך להיות, אבל צריך לזכור שלא כולנו בדיוק באותו שלב בחיים, שינוי הוא תהליך של חלק מהאנשים הוא יותר קל, חלק מהאנשים הוא יותר קשה, חלק מהאנשים עושים אותו בצורה חדה וחלק מהאנשים צריכים לעשות אותו בצורה הדרגתית. וברגע שאנחנו ככה נהיה כעוסים וטעונים, זה לא יגרום לקרובים שלנו לבוא ולהתקרב לטבעונות, אלא בדיוק הפוך. ההמלצה היא לאכול אוכל בריא, ושוב פעם, אני לא מרחיבה גם מפאת הזמן וגם בגלל שאני בטוחה, נכון, שאיר ידבר על זה. אבל בגדול, תעשו שיחת תיאום ציפיות, תהיו מוכנים להקשיב, והרעיון הוא, כשאתם תאכלו אוכל טבעוני, טעים, שאתם תכינו, והקרובים שלכם יישבו ליד השולחן ויראו את זה, אז גם להם יבוא לטעום, ולאט לאט זה יכול להיות שזה יבוא, וגם אם לא, אין מה לעשות, הכי טוב, עשיתם. אז לסיכום, אכלו קטניות על בסיס יומיומי, צמצמו את כמות החטיפים והתחליפים הלא בריאים והמזינים, זכרו לקחת ויטמין B12, שלבו את אבות המזון בחוכמה, צריכו ירקות ופירות בכמות גדולה, בהיריון לאכול מאוזן ולקחת תוספים, מזון מגוון מכל קבוצות המזון ובכל קבוצה משהו אחר בכל יום, ארוחות מסודרות, 3 ארוחות גדולות, ובין הארוחות עוד ארוחות ביניים, אין מה לפחד מסויה, ולשמור על סבלנות לדעות של אחרים, בדרך כלל מעשים חשובים יותר ממילים. תודה רבה. תודה רבה, קרין. דוקטור צביה שיפר, ודאי רבים מכירים אותה כאן, מומחית ברפואת ילדים, עוסקת בקשר בין תזונה לבריאות. ערב טוב לכולם. אני מניחה שכל אחד בעולם הזה יודע כבר שטבעונות היא תזונה מאוד בריאה. גם ארגון התזונה המוביל, האקדמי אוף נוטרישן אנד דיאטטיקס, בדק לעומק את הנושא, סקר בצורה ביקורתית מחקרים, ויצא במסקנה שלצמחונים וטבעונים יש סיכון נמוך באופן משמעותי לרוב הסיבות השכיחות לתמותה. בתזונה צמחונית וטבעונית אנחנו רואים ירידה במחלות לב איסכמיות, שזו הסיבה הראשונה למוות בעולם המערבי, ירידה ביתר לחץ דם, שכיחות נמוכה של סוכרת סוג 2, שכיחות נמוכה של השמנה, ושכיחות נמוכה יותר של סרטן מסוגים שונים. ובאיזה אחוזים מדובר? מדובר באחוזים ניכרים של ירידה. לפי המחקרים, מעריכים שלמשל, התקפי לב, מחלות לב איסכמיות, לצמחונים ותיקים יש 24% פחות, ולטבעונים ותיקים 57% פחות. שימו לב ליתרון הגדול של הטבעונים, וזה בולט לאורך כל הדרך בירידה משמעותית יותר בשכיחות מחלות. מה לגבי סוכרת סוג 2? גם כאן ירידה ניכרת ככל שאנחנו מפחיתים במזון מהחי, כאשר לטבעונים אנחנו רואים 62% פחות סוכרת סוג 2, שהיא סיבת המוות השלישית בארץ. וכנ"ל גם במחלות נוספות. גם קופת החולים האמריקאית, קייזר פרמננטה, שהיא הקופה המובילה בארצות הברית במדדי איכות ושיפור מדדי בריאות, הבינה את היתרונות של התזונה הצמחית וכתבה מאמר סקירה לרופאים שמסכם מאמרים רבים בנושא, והסיכום הוא שמכל סוגי התזונה שהוצאו בעשורים האחרונים להורדת המחלות הכרוניות, הטובה ביותר היא תזונה מבוססת צומח. מדובר בעצם בתזונה טבעונית, המעודדת מאכלים מלאים מהצומח, הימנעות מבשרים, מוצרי חלב וביצים, וממזון מעובד. אני אתמקד היום בילדים, כי ראיתי מניסיוני שהרבה אנשים רגועים ושקטים ובונים תזונה טבעונית ועוברים לטבעונות,
אבל משום מה חוששים לגבי הילדים והתינוקות. בתרופת ילדים אני יכולה להרגיע אתכם שזוהי תזונה שבונים אותה בצורה מאוזנת, שבריאה גם לתינוקות ולילדים. גם האקדמיה לתזונה ודיאטטיקה סיכמה את הנושא ומציינת שתזונה טבעונית בנויה כהלכה, מספקת את כל הצרכים התזונתיים, מתאימה להמלצות תזונה ומתאימה לכל שלבי החיים, מתאימה לנשים בהיריון, לנשים מניקות, מתאימה לתינוקות, לילדים וגם למתבגרים. לא רק שהילדים הטבעוניים לפי המחקרים משיגים גדילה תקינה, אלא הם בסיכון נמוך יותר למספר בעיות בריאותיות כמו השמנה, כמו המבוגרים, גם הילדים הטבעוניים והצמחונים בריאים יותר. כאשר בודקים המלצות לתזונה בריאה, למשל Healthy People 2010 Dietary Guidelines, הילדים הצמחונים והטבעונים עונים הרבה יותר לקריטריונים לתזונה בריאה מאשר שאר הילדים. ילדים טבעוניים צורכים יותר סיבים תזונתיים, צורכים יותר פירות וירקות וצורכים פחות שומן רווי ופחות כולסטרול. בשנה שעברה התפרסם מחקר שנועד למצוא פתרון להמון ילדים בימינו שסובלים מהשמנה ומכולסטרול גבוה. הילדים האלה חולקו לשתי קבוצות, קבוצה אחת עברה לתזונה טבעונית ללא שומן מוסף, והקבוצה השנייה לתזונה לפי הנחיות האגודה האמריקאית למחלות לב. והתוצאות היו מפתיעות, הילדים שעברו לתזונה הטבעונית תוך חודש בלבד נמצא שיפור משמעותי בתשעה מדדי בריאות. הם ירדו במשקל, השתפר להם לחץ הדם, הכולסטרול ירד להם, הכולסטרול LDL ירד להם, מדדי הדלקת ירדו, האינסולין השתפר. הקבוצה השנייה, שפעלה לפי הנחיות אגודת הלב האמריקאית, היה שיפור בארבעה מדדים בלבד, ושיפור קטן בהרבה. כך שאנחנו רואים שתזונה טבעונית יכולה להוות פתרון להשמנה ולכולסטרול גבוה, שאנחנו רואים היום ביותר ויותר ילדים. ואני עוברת להיריון הטבעוני. האם בהיריון הטבעוני ישנן בעיות? מסתבר שלא, כאשר ניזונים כהלכה, אנחנו מוצאים בהיריון הטבעוני משקלי לידה תקינים, לפחות כמו באוכלוסייה הכללית, ובחלק מהמחקרים משיגים תוצאות יותר טובות, כאשר לאימהות טבעוניות אנחנו רואים שכיחות נמוכה יותר של משקלי לידה נמוכים, כך שההיריון הטבעוני הוא הריון בריא ומביא לתוצאות תקינות. ומה לגבי התינוק הטבעוני? מה אוכל תינוק טבעוני? בששת החודשים הראשונים, וגם בהמשך, כשמכניסים תוספים, חלב אם הוא המזון המועדף, הוא טוב יותר מכל פורמולה. בארבעה עד שישה חודשים ראשונים מצוי לצרוך חלב אם בלבד, ואם זה לא מתאפשר, התינוק הטבעוני יקבל פורמולה לתינוקות על בסיס סויה. תינוקות שניזונים מפורמולה על בסיס סויה או חלב אם גדלים כהלכה. לחלב האימהות הטבעוניות מסתבר שנמצא יתרון מאוד משמעותי. יש בה בחלב האימהות הטבעוניות רמות נמוכות בהרבה של מזהמים סביבתיים. מדובר במזהמים רציניים כמו DDT, כלורדן, ביפנילים, פוליכלורינייטד, כאשר ברוב המקרים הרמות של המזהמים הקשים האלה בחלב האימהות הטבעוניות היו רק 1-2% מהרמות בחלב אימהות אחרות, כך שהחלב של האימהות הטבעוניות יש לו יתרונות רבים. ומה לגבי פורמולות על בסיס סויה? שומעים המון דברים שהם מיתוסים ישנים, שאין להם שום בסיס רפואי, ולכן הבאתי לכם לגבי הפורמולות על בסיס סויה שתי סקירות הרחבות ביותר שבוצעו בנושא, אחת על ידי האקדמיה האמריקאית לתזונת ילדים וועדת התזונה שלהם, שסקרה כמות עצומה של מחקרים בנושא, והסיכום הוא שפורמולות על בסיס סויה, מחקרים רבים מאוד מראים גדילה והתפתחות תקינים בתינוקות שנולדו במועד ומקבלים פורמולה מודרנית על בסיס סויה. לא נמצאה כל בעיה, לא בהרכב התזונתי ולא בהתפתחות המינית ולא בשום פקטור אחר. ה-FDA אישר את הפורמולות האלה כפתוחות לשימוש בתינוקות. סקירה נוספת רחבה מאוד התפרסמה ב-2014,
היא סקרה 100 שנות מחקר על פורמולות על בסיס סויה, כולל מטה-אנליזה נרחבת. האנליזה הנרחבת והמקיפה הזאת של כמות אדירה של מחקרים מראה שבצריכת פורמולות על בסיס סויה בתינוקות במועד יש גדילה תקינה, חלבון תקין, עצמות תקינות, התפתחות חיסונית תקינה. לסויה אין השפעה על תפקודי רבייה חשובים. הסיכום הוא שפורמולות מודרניות על בסיס סויה, כי הפורמולות עברו הרבה מהפכים, גם אלה על בסיס חלב, המודרניות על בסיס סויה הם אופציה פתוחה, מוכחת להאכלת תינוקות. אין שום בעיה בהאכלת תינוקות. ההסתייגות היא רק לגבי שלושה מצבים מיוחדים. הפורמולות על בסיס סויה לא מומלצות בשלושה מצבים, בפגים, בפיגור בגדילה תוך רחמית, ובתינוקות עם אי ספיקת כליות. צריכה מוקדמת של חלב פרה, כולל בפורמולות על בסיס חלב פרה, יש לה חיסרון מאחר, וגם בפורמולה על בסיס חלב פרה נמצא קשר לשכיחות מוגברת של סוכרת נעורים. כמובן במועדים לכך גנטית. אנחנו רואים היום עלייה גבוהה בסוכרת נעורים וצריכה מוקדמת של פורמולה על בסיס חלב פרה קשורה בעלייה בשכיחות הזאת. לעומת זאת לפורמולות על בסיס סויה לא נמצא קשר להתפתחות סוכרת נעורים. מה לגבי המזונות המוצקים? כמו בשאר התינוקות, התינוקות הטבעוניים מתחילים בתוספות של מזון מוצק, כמובן טחון, בגיל 4-6 חודשים, ומתחילים באותם דברים, בירקות, בפירות ובהמשך ליסוד גנים. סביב גיל 6-8 חודשים אנחנו מתחילים להכניס מקורות לחלבון, כמו מחית קטניות, כמובן אחרי השריה, בישול ותחינה, מחית טופו ויוגורט סויה. עם העדשים התכונות והטופו המגורד ניתן גם להסמיך מרקים. אנחנו מנסים להכניס לילדים הטבעוניים ולהרגיל אותם למזון בריא, למשל מזון בעל צפיפות תזונתית גבוהה, מעלים הירוקים, ולכן כבר משלב הטעימות אנחנו מנסים להרגיל את התינוקות, למשל על ידי הכנת ממרח פסטו ביתי. מזון נוסף בעל צפיפות תזונתית גבוהה זה ממרח אגוזים שאנחנו נותנים בהמשך. עושים זאת על ידי השריית האגוזים במים ובהמשך תחינה מוחלטת שלהם למרקם משחתי בעזרת מים ולימון. מה לגבי התוספים לתינוקות הטבעוניים? פרט לבי-12 ההמלצות הן כמו לכל שאר התינוקות. ויטמין בי-12 למעשה הוא רכיב המזון היחידי, אותו לא ניתן לקבל מהצומח בחברה שלנו שהיא חברה עם סניטציה. ולכן כשעוברים למזון מוצק ומפחיתים בצריכת חלב אם או פורמולה, צריך להתחיל לתסף את התינוק. לדוגמה, לפורר כדור מציצה שמכיל ב-12 בלבד, לגרגר בגודל ראש סיכה, ואותו לשים ישירות בפי התינוק, להמיס במים או באוכל. לסיכום, תזונה טבעונית היא תזונה בריאה, היא קשורה בירידה משמעותית בשכיחות מחלות, היא מומלצת לכל הגילאים, גם לילדים וגם לתינוקות. תודה. תודה רבה לדוקטור צביה שיפר, יאיר סער, בבקשה. יועץ ומלווה הורים במסגרת של הדרכה פרטנית, מנחה קבוצות הורים ומעביר סדנאות והרצאות, מדריך ומלווה גם אנשי צוות חינוכי טיפולי ואנשי מקצוע. היי, ערב טוב. טוב, אז תודה לצביה ולקרין. אחרי שאני בחרתי חלק מתוך הרצאה שלי שקשורה להתמודדות בכלל מהפן החינוכי בתזונה טבעונית ובתזונה בכלל. אחרי שצביה הראתה לנו שאנחנו נהיה פחות חולים וגם הילדים, וקרין הסבירה לנו מה צריך לאכול, אני אתייחס לפן של מה הילד במקרה הזה צריך כדי להיות בריא, מה אנחנו חושבים כשאנחנו חושבים על ילד בריא. אז מבחינת הצרכים של ילדים אנחנו יודעים, כמו כל בני האדם, יש את הצרכים הפיזיולוגיים, יש את המזון, יש את הנשימה ויש גם את השינה. זה נכון בשביל להתקיים.
מעבר להתקיימות, יש לנו גם את הרצון בקשר אנושי חם ומיטיב, ואנחנו יודעים שאנחנו לא שונים הרבה גם מחלק מבעלי החיים בהיבט הזה. והצרכים האלה של הענקת פתחון, של הקשב לצרכים, והיכולת של ההורים או של הדמויות המטפלות לאפשר התפתחות, אלה הצרכים שאנחנו צריכים כדי באמת לחיות. אני אתייחס בחלק הזה ספציפית לרעיון של הענקת הביטחון, כשאני מתייחס אולי ההיבט המאתגר ביותר של שהורים נתקלים בו בנושא של מעבר או שינוי הרגלי צריכה, הרגלי תזונה בבית, כי זה שקרין וצביע הסבירו לנו מה הילד צריך לאכול, זה נחמד וטוב ויפה, או יכול לאכול, או לפעמים הילד לא רוצה לאכול. ואז השאלה היא, מדוע הילדים מסרבים לתזונה מן הצומח, ומה אנחנו יכולים לעשות בהיבט הזה. אז מבחינת, כשאנחנו מסתכלים על ההתנגדות, כדאי שנסתכל קודם כל על העובדה שאנחנו מנסים פה להתחיל תהליך של שינוי הרגלים. שינוי הרגלי תזונה כמו שינוי הרגלים באופן כללי, וחשוב שנזכור שהרגלים מספקים קודם כל תחושה של ביטחון. אנחנו כולנו נהנים מתחושת הביטחון הזאת, ולכן רובנו עושים יום-יום דברים דומים, דברים שאנחנו מכירים בעצמנו, וחוזרים עליהם שוב ושוב, וזו גם הסיבה שהרבה אנשים שעדיין לא בחרו בתזונה מן הצומח, מתקשים לעשות את השינוי הזה. ההרגלים האלה שמספקים ביטחון, כשיש איזשהו שינוי חיצוני כפוי, הביטחון הזה מתערער, וכשהביטחון הזה מתערער, יש צורך מאוד מאוד חזק לחזור אל תחושת הביטחון הזאת. אבל כשהביטחון מתערער, אז יש תחושה של אי-נוחות, ויש חשש מאוד מאוד גדול, והחשש הגדול הזה אצל ילדים, בהקשר של הרגלי תזונה, מתבטא בסרבנות. הסרבנות או הסירוב לאכול את האוכל הזה, הוא לא נראה טוב, הוא לא טעים לי, וכיוצא בזה, או זריקת צלחות, הפיכת השולחן, מבחינת הסרבנות לתזונה חדשה או להרגלי תזונה, אז אני מתייחס אל הסרבנות כהתנגדות לשינוי ולאו דווקא לתזונה הספציפית. וכשאנחנו מסתכלים על התנגדות לשינוי עצמו, קל לנו יותר להבין אותו. אני מסתכל על הסיבה להתנגדות, וכמו שאמרתי, הסיבה היא איבוד תחושת הביטחון והרצון שלי לחזור לתחושת הביטחון הזאת, ומבחינת הילד, אני מתנגד אל האוכל הזה, אני רוצה את האוכל הקודם, את האוכל שאני מכיר, ואני אבקש מאמא, אני רוצה את ההמבורגר, או את הנקניקיות שאני מכיר, או את הצ'יפס והקולה לצורך העניין, לא מתוך האהבה הגדולה, אלא מתוך התחושה שזה מה שמוכר לי, ואת זה מה שאני רוצה. יותר מזה, יש גם לפעמים, בגילאים יותר מאוחרים, גם צורך בצמצום של תחושת החריגות מהסביבה, אם ההורים שלי רוצים שאני אוכל אוכל טבעוני פתאום, או אוכל בריא פתאום, או אוכל כזה או אחר, עם איזושהי הגדרה מאוד מאוד מסוימת. ילדים הרבה פעמים מאוד נמנעים, כשהם רואים את החברים שלהם, אוכלים דברים אחרים, נהנים מדברים מוכרים אולי, והצורך הזה לאכול את מה שאחרים אוכלים, לאו דווקא נובע בהכרח מהטעם, אלא גם מהדמיון, דמיון לאחרים, כצורך חברתי. אז שינויים זה מלחיץ. ולכן, מה שאנחנו נעשה זה קודם כל, כשאנחנו רוצים לעשות איזשהו מעבר והחלטנו לעשות איזשהו מעבר או שינוי בהרגלי התזונה שלנו בבית, חשוב מאוד שנזכור שלהדרגתיות יש מרכיב חשוב. הרבה פעמים, ההחלטה לעשות שינוי לתזונה מן הצומח, גם עם מניעים בריאותיים ובדרך כלל עם מניעים ערכיים, היא הרבה פעמים מתבצעת אצל חלק מהאנשים בהדרגה, אצל חלק מהאנשים באיזשהו מעבר חד. חשוב לזכור שילדים מגיבים לא טוב למעברים חדים, במיוחד אם הם קפואים, ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להדרגתיות. הדרגתיות בהצגת המזון יכולה להיות למשל, בהדרגה להגדיל את נפח הפחממות והקטניות, הדגנים והקטניות והירקות והפירות, בצלחת, ולהפחית את נפח המזון מן החי לאורך היום, וכך בהדרגה נפח המזון מן החי פוחת עד אשר אנחנו מגיעים למצב שכבר לא צריך אותו אחת לכמה ימים, ואז בכלל לא. מה קרה לקוטג'? כבר לא קונים יותר.
דבר שני, שוב, כדי לבטל את הפחד הזה משינוי, חשוב וכדאי, לא, לא, לא בהכרח, אבל כדאי מאוד להימנע מהצהרות או מהכרזות חד משמעיות. מהיום אין יותר, אנחנו לא קונים יותר, לא יהיה יותר בבית, תתרגלו, צום. אנחנו, ברגע שאנחנו מכריזים איזושהי הצהרה כזאת או הכרזה כזאת, זה מכניס גם אותנו קצת ללחץ ולפינה וגם את הילדים. הרבה פעמים הניסיון סביב בוא נראה מי חזק יותר יכול לעורר הרבה מאוד מאבק, ולכן הימנעות מהכרזות והכנסה של תזונה אחרת, התזונה אתם רוצים להוביל תזונה מסוימת בבית, פשוט עשו את זה. עזבו אתכם מהצהרות, פשוט עשו את זה בפועל, והילדים יגיבו לזה באופן הרבה יותר חיובי. חלק נוסף וחשוב מאוד מאוד זה הקשבה לצורך של הילד. אם הילד מתנגד, יכול להיות שהוא מתנגד מהרבה מאוד סיבות. הוא יכול להתנגד שוב מהפן החברתי, הילדים אומרים לי ככה, עושים לי ככה, ויכול להיות גם מהפן של הטעם, ממש הטעם בפה. צריך להתרגל, צריך להתרגל לדברים חדשים, ולכן הרבה פעמים אני ממליץ להתרגל קודם כל לאכול יותר מהדברים המוכרים שאנחנו מעדיפים, הדברים הבריאים, ולאט לאט, כמו שהדגשתי בהתחלה בהדרגה, להכניס מזונות חדשים, וצביע גם, ובטח קרין גם יספרו לכם, שכדי להתרגל לטעם חדש זה לוקח זמן, אנחנו צריכים לטעום את אותו דבר שוב ושוב, מספר לא מבוטל של פעמים, עד אשר בלוטות הטעם שלנו מתרגלות, ואז הוא הופך להיות טעים. הקפה הראשון ששתיתם בחיים כנראה לא היה לכם טעים. וחלק מאוד מאוד חשוב זה קבלה של התסכול של הילד. הרבה פעמים אנחנו, הילדים אומרים, אני לא רוצה, אני לא אוהב, לא בא לי, וכתחושה, מהתחושה של האיום שלנו, שמה נעשה אם הילד מתנגד, אנחנו הרבה פעמים מתחילים להיכנס למין פינה כזאת של אין מה לעשות, זה מה שיש לאכול, הכנתי, זה טעים, תאמין לי, תטעם, תנסה. והניסיון הזה והשיח הזה סביב, סביב התסכול שהילד מביע, הוא שיח לא יעיל. במקום זה אנחנו, אני ממליץ הרבה פעמים להגיד, להסביר לילד שאנחנו מכירים את העובדה שהוא מתוסכל. אנחנו מבינים את זה שזה חדש לו, שהוא פחות מעוניין כרגע, וזה בסדר. זה בסדר להיות מתוסכל, זה בסדר להתאבל על המזון החדש או המזון הישן שכבר לא יהיה. ולכן אנחנו מבינים שזה חדש לך, שאתה לא מכיר, קח את הזמן. זה על השולחן, אם תרצה זה בסדר, ואם תבחר שלא, גם זה בסדר. וזה שוב יופיע על השולחן, ושוב יופיע על השולחן, אבל זה לא מספיק. טוב, אז בקצרה, תגובה הורית מותאמת לתסכול, זה קודם כל הקשבה מהלב, מה הילד מרגיש, ומתוך זה לכבד את הצרכים שלו. אנחנו רוצים לראות מה הוא מרגיש, אם אנחנו נאפשר לו את תחושת הביטחון, להרגיש שאנחנו לא דוחקים אותו, אלא שהוא חופשי בזמן שלו, הוא יסתקרן, הוא יעז והוא ינסה. כמובן שהדוגמה האישית היא מאוד מאוד חשובה, אם אנחנו מניחים על השולחן ופשוט אוכלים, הילד יראה ויסתקרן, אם אנחנו מנסים כל הזמן תנסה, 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 רוב הסיכויים שתנועת יד שלו תהיה, קחו את זה ממני. ומאוד מאוד חשוב, ילד רעב אוכל אם הוא לא רוצה בארוחה הזאת, ולא רוצה לאכול, זה בסדר, הוא יוכל. המנגנון הטבעי של הרעב והסובה ישחק תפקיד חשוב לטובתנו אם אנחנו לא ניכנס לשיח הזה. טוב, אני אדלג על זה, ובמידה את הצורך אם יהיה לנו זמן, אז... אז בואו, יש שאלות? אני מניחה כן. אני אחזור על השאלה, למה בפגים ו... מה שאמרת? אי אפשר לתת איך. בפגים ובילודים עם פיגור בגדילה תוך רחמית, מגיעים כבר עם חסרים, וזה קבוצות שצריכות פורמולות מיוחדות. אולי עוד מישהו ירים את הכפפה וייצור פורמולות על בסיס סויה כאלה שמותמות להם, עדיין לא יצרו אותם, כי לא היה אחוז גבוה של אנשים שנזקקו. צריך לזכור דרך אגב שפורמולות על בסיס סויה זה לא רק לטבעונים, זה גם לאנשים שאלרגים לחלב, זה גם מהמון סיבות בריאותיות אחרות, והן מהוות 25% מהשוק האמריקאי של הפורמולות, זה פורמולות על בסיס סויה, אבל לא תרחו לדאוג,
ובצורת ההכנה של הסויה, של הפורמולות על בסיס סויה, יש דברים שלא מתאימים לפגים, לתינוקות עם פיגור בגדילה תוך רחמית, הכוונה לתינוקות מאוד מאוד קטנים במשקל, ולתינוקות עם אי ספיגת כליות. רק שכחתי להגיד, בבקשה שהשאלות יהיו כמה שיותר כלליות, זאת אומרת, תחשבו על שאלות שיכולות לעניין כמה שיותר אנשים בקהל, כי זמננו קצר. ראיתי מלא ידיים מורמות, ועכשיו כן, הבחור. גם שאלה, למה רופאי ילדים לא ממליצים להורים לגדל את הילדים שלהם מבחינה טבעונית? הנושא הזה הוא נושא חדש, הוא לא נכנס, הוא שאל למה הרופאים לא ממליצים לגדל את הילדים בתזונה טבעונית. הנושא הזה הוא נושא חדש יחסית, אין הכשרה לרופאים לא בנושא תזונה ולא בנושא תזונה טבעונית. גם הדיאטניות במסגרת הלימודים שלהם לא לומדות איך לבנות תזונה טבעונית. ונושא הזה לא מוכר, זה מתוך חוסר היכרות עם הנושא, ואולי עם הזמן שיותר ויותר רופאים ילמדו את הנושא, כמו שאני עשיתי באופן עצמאי, יבינו שזו תזונה מאוד בריאה ויכולה ממש לפתור את הבעיות הקשות שאיתם אנחנו מתמודדים בעולם המערבי, של עלייה בהתקפי לב וסרטן והשמנה וסוכרת, כי זאת בהחלט תזונה שמורידה באופן עיקר שכרות מחלות ובריאה מאוד גם לילדים. בעיקרון אפשר לקבל אומגה 3 מהצומח. אומגה 3 ברגע שהיא ממקור צמחי, יש לה פחות תחרות והגוף יודע להפוך את את הנגזרת הצמחית לנגזרת שהוא צריך. אז לא צריך להיות חסר, אבל צריך לצרוך את המאכלים שמכילים אומגה 3. כמו שאמרתי, זה בעיקר זירי צ'יה, זירי פשטן, אגוזי מלך, שמן קנולה. צריך לדעת שבאמת צורכים את זה על בסיס יומיומי. אם יש חשש, אז עדיף לתסף. השאלה גם באיזה גילאים מדובר. כמובן שבגיל כשתינוק עובר או יונק, אז האמא תיקח את התוסף. לאחר מכן, בהתאם למה שצורכים בבית, אז בהחלט אם רואים שהילד לא צורך מהדברים האלה, אז לשקול בהחלט לתת את זה כתוסף, אבל אפשר בהחלט לקבל את זה בתזונה צמחית. צריך לזכור שגם בתזונה, לא שזה מעודד, אבל גם בתזונה של אוכלי קול, לא אוכלים כל יום כמויות גדולות של אומגה 3, זאת אומרת, זה אפשר בהחלט להגיע לזה בתזונה צמחית בצורה יפה. דיברנו קודם על תינוקות, כבר משלב הטעימות אנחנו משתדלים להכניס אומגה 3, למשל בפירות תכונים אנחנו מכניסים זרעי פשטן תכונים או צ'יה תכונה, גם בדייסות אנחנו מאשרים אותם בפשטן תכון או צ'יה תכונה. אפשר בהמשך לילדים להכין ארטיקים עם פשטן תכון, ארטיקים של פירות טבעיים עם פשטן תכון או צ'יה, אז כך שאנחנו מנסים לשלב את המזונות שעשירים באומגה 3 כבר משלב הטעימות לתינוקות. ילדים טבעוניים שגדלים בבית טבעוני ובמסגרת הגן נחשפים לתזונה לא טבעונית. אוקיי, אולי אחד האתגרים היותר גדולים בסביב גילאי שנה וחצי, שנתיים, שלוש כזה, כשהילדים מתחילים בעצם להראות סקרנות בצלחת של אחרים. מאוד מאוד חשוב בהיבט הזה, קודם כל לעשות איזשהו תיאום ציפיות מול צוות הגן.
הרבה פעמים אנחנו מכניסים את הילדים לגן מתוך תקווה שהוא יאהב את האוכל שאנחנו, שמספקים לו, שאנחנו נותנים לו מהבית, שהוא דומה מספיק, ואז הוא לא ירצה. זה בדרך כלל לא קורה, בדרך כלל רוב הילדים כן רוצים, גם מסקרנות, להיחשף או לקחת מהצלחת של החבר, גם, אגב, גם ילדים שאינם טבעונים בינם לבין עצמם. בהיבט הזה מאוד מאוד כדאי לבקש מהצוות או לתאם ציפיות עם הצוות לגבי מה לעשות כשהילד רוצה, איך לתווך לו ואיך להסביר לו שהצלחת הזאת היא הצלחת שלו, והאוכל הזה זה האוכל שאתם אוכלים בבית. כשאני אומר, כשאני מסביר לצוות איך לדבר אל הילד, מאוד מאוד חשוב לדבר על מה כן ולא על מה לא. לא על האיסור, זה אסור לך, כי אנחנו יודעים שמותר לנו הכל, רק אנחנו בוחרים שלא. במקרה הזה הילד לא בוחר, אבל כן חשוב שהצוות יוכל לומר דברים כמו, בבית שלכם אתם אוכלים דברים כאלה, או זאת הצלחת שלך, ואתם אוכלים בבית. כשאנחנו רואים אתם, הילד מקבל תחושה של, שהוא כן, שהוא כן שייך לאיזושהי קבוצה, אוקיי? ואנחנו לא הופכים אותו לחריג. כמובן שאם יש עוד ילדים טבעונים בגן, כדאי לשים אותם ביחד באותה סביבה, בקרבה אחד לשני, וגם את המזונות שהם אוכלים, לנסות להתאים כמה שיותר גם במראה. ארחיב את השאלה, עוד לפני הגן יש את הסבא והסבתא והדודים. זו סוגיה כמובן אישית של כל אם ואב, כמה הם רוצים להיות השוטרים של הילדים שלהם, אבל מה, יש לך איזושהי המלצה כללית? והמעגל דווקא יותר חוק זה ימי הולדת. איך אפשר להגיד לילד שלך לא על עוגה שהיא לא טבעונית? זה בלתי אפשרי ואכזרי. טוב, אכזרי. התעללותי. זה נכון, זה נכון, כי ההיבט של, ההיבט החינוכי של הרצון שלנו לא לפגוע בבעלי החיים, ויחד עם זאת, נניח אם זה ההיבט שהוא לא בריאותי, סליחה שאנחנו פה בכנס בריאותי, לעומת הפגיעה, מה עדיף, הפגיעה בילד או הפגיעה בבריאות שלו לצורך העניין, כי במקרה שאנחנו מונעים ממנו נניח עוגה מסוימת ומעדיפים שיוכל עוגה יותר בריאה, העדפה היא פגיעה פיזית או פגיעה נפשית באיזשהו מקום. אז קודם כל, לגבי ימי הולדת, אני מאוד מאוד ממליץ להגיע, לתאם גם, כמו שאמרתי לפעמים עם הצוות, אז לתאם גם עם, עם ההורים שמארגנים את, את יום ההולדת, כדי לוודא שיהיו מספיק פינוקים שיתאימו, ואם לא להביא מהבית, זה מאוד מאוד חשוב שהילד יוכל לשמוח עם שאר הילדים, שאר החברים שלו. הורים טבעונים לא מעטים בוחרים להביא גם עוגות, לא רק קאפקייק קטן לילד, אלא עוגה אפילו בהתנדבות בשביל ההורים של הילד החוגג, ואז תראו להורה שיגיד, לא, לא, זה בסדר, אני אכין עוגה. אז גם זה יכול להיות אופציה חיובית. לגבי סבים וסבתות, זאת צרה. בהקשר הזה חשוב לי לומר שאני כן, אני גם, אריאל אמר קודם, אני מקיים מפגשים להורים טבעונים, יחד עם משפחות, הורים שהם חלקה בזוגיות מעורבת או משפחתיות מעורבת, וגם עם משפחות, ואני מאוד מאוד ממליץ גם להגיע וגם להביא בני משפחה שאינם טבעונים כדי להבין, לא אוכלים מהצומח נניח, או אפילו מתנגדים, כדי קצת להכיר יותר ולהבין איך אפשר בכל זאת למצוא את דרך הביניים. לגבי סבים וסבתות, אני מאוד מאוד ממליץ כן למצוא דרכים לאפשר להם או ללמד אותם איך כן לפנק את הנכדים הטבעוניים שלהם, ללמד אותם איזה ממתקים, רחמנא ליצלן, לא אמרתי, צביע לידי, איזה ממתקים מותר, או איזה חטיפים הומייד כאלה בריאותיים שאפשר כן לתת, מה כן אפשר לעשות עם הילדים, גם מבחינת בילויים, לא רק מבחינת תזונה, אבל בעיקר, במיוחד מבחינת תזונה, כדי שלא ירגישו צורך לדחוף לילד את מה שלא נותנים לו, מעדני סויה למיניהם, שוב, סבים וסבתות זה הפינוק, פעם בשבוע צביע. כן.
שאלת את זה לגבי תינוקות כתחליף לפורמולה או בכלל? בכלל. כמובן שלתינוקות בשנה הראשונה לחיים התחליף של חלב אם הם רק פורמולות שיצרו במיוחד עבורם, וכל ההכנות הביתיות של חלב סויה, חלב שקדים, לא מתאימות כתחליף לחלב אם. החלבים השונים לכל אחד יש יתרונות ובריאותיים אחרים, הם טובים, אבל חלב הסויה מזין הרבה יותר. הוא מכיל חלבון מלא, הוא מכיל סידן, ברזל, אבק, סיבים תזונתיים, אז כך שאם רוצים ארוחה מזינה יותר, שמכילה יותר מרכיבים, חלב הסויה מועדף, אבל אפשר לגוון גם עם סוגי חלב אחרים, שלכל אחד מהם יש את הרכיבים החשובים שהוא מכניס לתזונה. בנושא של הטבעונות והיתרונות של הטבעונות יש המון מחקרים לאורך שנים, ובנושא של הנדסה גנטית עדיין לא הגיעו למסקנה ברורה. אין מספיק מחקרים ואין מסקנה ברורה לגבי האם זה מזיק כן או לא. בכל מקרה רוב המוצרים שאנחנו קונים הם מוצרים מסויה שלא מהונדסת גנטית. הסויה המהונדסת גנטית ניתנת לרוב כמאכל לבעלי החיים, כך שאלה שאוכלים בעלי חיים מקבלים אותה יד שנייה, מקבלים הרבה יותר הנדסה גנטית ועוד כל מיני חומרים אחרים שלא רצוי לצרוך. כן, סוף. בקשר לגודל של הארוחות, מה ההמלצה שלך? כמה ארוחות צריך לגודל הארוחות? אני חושבת שלא כדאי להתחיל ולספור ולעשות מארוחות ממשהו מדוד ולמדוד כמה סידן, ברגע שאוכלים תזונה טבעונית מגוונת ואוכלים לפי התיאבון ומשלבים קטניות ודגנים מלאים ופירות וירקות ואגוזים, לא צריך למדוד כשאוכלים מגוון ומגיעים גם למספיק קלוריות וגם לכל הערכים התזונתיים. לגבי ילדים שהם בררני אכילה ואוכלים כמויות קטנות, כדי שהם יאכלו כמות מספקת לגדילה, אנחנו לפעמים מורידים קצת את כמות הסיבים התזונתיים במזון כדי לאפשר להם עלייה במשקל, ומכניסים מזונות יותר עשירים בקלוריות. רק אני אוסיף משהו. לגבי למשל קטניות, כל דבר בעצם זה צריך התאמה אישית, זה נורא תלוי במשקל של הבן אדם, הצרכים שלו, אם הוא עושה ספורט מאומץ או לא, אם זה ילד. אז אי אפשר להגיד ככה מספרים מאוד ספציפיים. זה יכול לנוע בין נגיד חצי כוס לילד קטן של קטנייה בארוחה, לבין שתי כוסות לאדם שהוא מבוגר והוא יותר ספורטאי. זה מאוד מאוד תלוי וזה באמת דורש ייעוץ יותר פרטני. בעצם החיה אוכלת את זה מהאדמה ומאכלת את זה, אז בגלל זה שאנחנו, שכביכול שאוכלים בשר, אז יש לך ויטמין B12. זה מה שטוענים, וזה, ויש בזה. אבל, למה אני צריך לקחת תוסף אם אני משתמש בדברים, בירקות ופירות, שהם אורגניים, שהם באים מהטבע, שאני מכיר, הולך למקומות, מוציאים את זה מהשורש ואני אוכל אותם. אז למה אני צריך להשתמש בתוסף? ויטמין B12 לא נמצא בצומח, הוא מיוצר רק על ידי חיידקים שנמצאים באדמה ובצורה. בחברות שגדלות בצורה טבעית, יש היום גם אוכלוסיות אפילו בהודו, וגם אני מניחה שהאדם הקדמון, ברגע שצרכו את הירקות עם האדמה המוספת אליהם, אין בעיה ב-B12. בעולם המודרני אנחנו בסניטציה מוגברת, יש לזה יתרון של ירידה בשכיחות מחלות זיהומיות, אנחנו לא מקבלים B12, ולכן כן צריך להכניס תוסף. את
אמרת מקודם לפורר כדור ב-12 ולתת קצת, אז יש גם, כן, אבל יש גם תוצר נוזלי, שהאמת שהוא גם, אני חושבת, נמכר כאן בחוץ, של אקוסאפ, והוא מתוק, והבן שלי מת על זה, הוא לוקח את זה טיפה אחת, וזה ממש הצלחה מזכרת, אז אם אתם מחפשים דרך לתת לילדים ב-12, זה אחת הדרכים המוצלחות. עקרונית אפשר להשתמש בתוסף הזה, הדבר היחיד שהוא מכיל ויטמין נוסף שאין בו צורך, שהוא חומצה פולית, אנחנו ממתינים שיהיה תוסף כזה רק עם ויטמין ב-12, כי חומצה פולית למעשה אנחנו לא זקוקים לה כטבעונים, ויש לנו צורך רק ויטמין ב-12. עקרונית אין לנו צורך להכניס משהו שאין בו צורך, אז לכן רצוי שזה יהיה רק ב-12. כמובן שהריסוס היא בעיה בריאותית וצריך פיקוח, אבל כל המחקרים בנושא טבעונות והשוואה לאוכלי קול הם מחקרים שכוללים ריסוס. וגם עם כל הריסוס אנחנו רואים יתרון בריאותי משמעותי באנשים שעוברים לתזונה טבעונית. דרך אגב, כמו שאמרתי קודם, מי שאוכל מזון מהחי מקבל גם יותר ריסוס. המזון לבעלי החיים הוא פחות מפוקח בהרבה מאשר המזון לבני האדם, ובעלי החיים מקבלים גם מזון מרוסס יותר, גם יותר הנדסה גנטית, גם נכנסים לשם כל מיני רעלנים מהתעשייה, אז כך שברגע שאתה צורך מזון מהחי, אתה מקבל הרבה יותר רעלנים למיניהם, ולכן דרך אגב, בנתון שציינתי, שחלב אימהות טבעוניות הוא דל במזהמים סביבתיים לעומת חלב שאר האימהות. יש בו רק 1-2% ממזהמים סביבתיים בהשפעה לאימהות אחרות. זה אומר שבטבעונים אנחנו צורכים פחות מזהמים סביבתיים. אני רק רוצה עוד אמירה אחת לגבי היבט של תזונה מן הצומח בהיבט הערכי. אז יש את יש הרבה פעמים ששואלים, אולי אני אכניס גם את הבריאותי פנימה, האם לגיטימי שנכפה על הילדים שלנו את התזונה שאנחנו בחרנו לעצמנו? והתשובה בעיניי הכי חשובה לעניין הזה היא האם לגיטימי שלא. האם הגיוני שכשאנחנו יודעים שהתזונה שבחרנו לעצמנו היא תזונה גם ערכית מוסרית וגם תזונתית בריאה יותר, האם הגיוני שלא נצפה שהילדים שלנו יאכלו את התזונה שאנחנו יודעים שהיא הטובה ביותר עבורם ועבור כדור הארץ. מעבר לזה חשוב לי שוב להזכיר, אני עושה את המפגשים למשפחות טבעוניות ומפגשים חברתיים להורים טבעוניים בהתנדבות. מי מכם שרוצה, אולי אני אבוא עם אריאל, גם בהקשר של פאנל של טבעונות במשפחה, מי מכם שירצה לארגן איזשהו מפגש כזה, תרגישו חופשיים להיות בקשר, שיהיה לנו רק בריאות. אני רוצה להוסיף שגם אני מעבירה בהתנדבות הרצאות לקהל הרחב. כל מי שמארגן 20 איש ומעלה יכול לפנות אליי בפייסבוק, אני כתובה בעברית צביה שיפר חרובי, ולתאם איתי הרצאה בהתנדבות, ואין שום בעיה. אני בינתיים לא מעבירה שום דבר בהתנדבות, אבל אני אשמח. אני פשוט בחופשה שלך, ואם תזמין אותי ליקום. מה שאני רוצה רק להגיד, בהקשר שגם שיאיר אומר, זה שתזכרו שהאחריות שלנו כהורים היא להניח את האוכל שאנחנו רוצים שהילדים שלנו ושכולנו נאכל על השולחן, והאחריות שלהם היא לאכול, ובזה זה מסתכם. זה עם קשר לטבעונות ובלי קשר, להשתדל לצאת לילדים מהצלחת, תאכל עוד מזה, תאכל את זה, לא אכלת את זה. תחשבו על עצמכם, יושבים בארוחה, מנסים ליהנות ממנה, וכל שנייה מישהו אומר לכם, לא אכלת מספיק מזה, אכלת יותר מדי מזה, לא כיף, מוציא את כל החשק, ולכן תשתדלו באמת להניח על השולחן את הדברים שאתם מאמינים שהילד צריך לצרוך,
ותאפשרו להם לאכול בכיף ובשמחה, ותאמינו לי שהם בדרך כלל יגיעו לאכול כמו שצריך, בלי לחץ. אז זהו, בהצלחה.